הלו. כן, אתה רוצה לבוא לפה? כן, אני פה בדיוק. טוב, תקשיב. יצאת מהאוטו? מעולה. תמשיך ישר, כן. מעולה. אתה רואה את הרמזור? מעולה. לפני הרמזור, למטה, זה כמו ימינה כזה, זה ירידה למטה. כמו ימינה, ירידה למטה, כן. מעולה. ואז הבית שלי מצד שמאלה. דוך, ישר דוך שמאלה, טק, ישר שאתה מסיים שמאלה. כן. יאללה, תעלה. ביי.